Δεν λα φλέχα, μπάμπα. Νιγμά γαγάσιν. Είναι δε πάστημα. Τι έχλωσαν την χάσα. אתה רוצה, תבוא איתו לאט פעם אחת, סיבוב. אתה רוצה, אני אוריד לך ותבוא באז לאט עם מדפים? זה קצוק על השליטה, אחי, אמירות איטית. תן מדף אחד, אין בעיה. לא, תן לו לטיס איך שהוא מבין. תן לו שיהנה. לא הייתה בן זונה הזאת, אחי. זה לא מתו רחוק. מי זה, ארז? לא מאמין! ארלן ג'טאי מהמסדר המפקד. יש לארלן ביצים, יש לו ביצים. אה, צריך הרבה דם שיפור? באמת? כמה? בדגם הזה הוא טען שכנף מיימס להגיד הוא אבל בוא פתח לי מדפים אני לא עזר אין, תגמר מצליח רגע, הוא יורד? כן. אוקיי. אלוף, אלוף, בואי נה. ישר לג'ט מאסטרס. תשמע, אני מתרגש כי זה לא כלי שלי.